היום למדנו פרק שני בסוף וגם פרק שלישי. עכשיו אני אלמד את פרק ד' בספר רות, במגילת רות. ובועז עלה השער וישב שם, והנה הגואל. הגואל זאת הקרוב של רות ושל נעמי, שיותר קרוב מבועז, the closer relative. עובר, כשהוא עומד בשער, הוא עובר, he's passing by, אשר דיבר בועז, שהוא דיבר עליו בפרק הקודם, ויאמר, בועז אמר לגואל הזה, הקרוב הזה, האח של אלימלך, סורה. Move aside. שווה פה, תשב פה, פלוני אלמוני. פלוני אלמוני means so and so. לא כתוב את השם שלו, כי לא רוצים לבייש אותו. ויסר וישב. אז הוא שמע. הוא סר מהדרך, he went off the path, והוא ישב שם. ויקח בועז לקח 10 אנשים מזקני העיר, הוא עשה בית דין של 10 אנשים, ויאמר, שבו פה. וישבו. הם הקשיבו, they listened לבועז, והם ישבו שם. ויאמר בועז לגואל, לפלוני אלמוני הזה, this guy, שהוא יותר קרוב לנעמי ורות מבועז, he's closer relative, חלקת השדה אשר לאחינו אלימלך. השדה שהיה לאלימלך מכרה נעמי. נעמי הייתה צריכה למכור את זה, כי היא הייתה ענייה, she needed the money, והיא רצתה למכור את זה. השבה משדה מואב, that's נעמי שחזרה, ששבה משדה מואב. ואני אמרתי, אגלה אוזניך לאמור כנה נגד היושבים ונגד זקני עמי. אני אמרתי, I'm going to reveal in front of these זקנים, אם תגאל, גאל. אם אתה רוצה לגאול, meaning לקנות את השדה, תקנה את השדה. Now, מדובר פה על קניין השדה בשביל נעמי. לגאול את זה, to redeem it back למשפחה. ואם לא יגאל, אם אתה לא מוכן לעשות את זה, הגידה לי. תגיד לי. ואדע, כי אין זולתך לגאול. ואנוכי אחריך. ויאמר, אנוכי אגאל. אז הוא אמר לו, I'm giving you a chance, תגאל את השדה. אם אתה לא מוכן, אני מוכן. הוא אמר, אוקיי, אני מוכן. Now, בחומש כתוב שאם יש אדם עני, זה בויקרא פרק כ"ה, והוא מכר את השדה שלו, הוא בא גואלו הקרוב אליו, הגואל, the redeemer, שקרוב לו, יגאל את זה. Who's he redeeming it for? כדי שהעני יקבל את השדה בחזרה. זה פסוק בתורה שאומר שהקרוב צריך לעשות את זה. ולכן בועז אומר לו, do your job. אתה חייב לגאול את זה. Because if not, she's going to lose it forever, Naomi. ויאמר בועז, oh, I have one more condition. ביום קנותך השדה מיד נעמי, ומאת רות המואביה, אשת המת קנית להקים שם המת על נחלתו. Oh, I forgot to tell you one more thing. אם אתה לוקח את השדה, אתה גם חייב להתחתן עם רות. להקים שם המת על נחלתו. מה זה להקים שם המת על נחלתו? זה הפרשה של ייבום שדיברתי עליה היום. שכתוב שם, סליחה, כשיש אחים שישבו יחדיו ומת אחד, ואין לו בן אין לו, אז מה קורה? לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, האישה של האח, the brother's wife. אנחנו לא רוצים שהיא תשלח בחוץ, she'll be left alone. No, יבמה יבוא אליה, the brother-in-law יבוא אליה, ולקחה לו לאישה ויבמה. האח ייקח את אשת האח המת, the wife of his dead brother, הוא יתחתן איתה, וזה נקרא ייבום. ואם לא יחפוץ, so what happens? ועלתה אל זקנים, they all go to the זקנים, just like they're doing here, וחלצה נעלו, take off the shoe, מעל רגליו וירקה בפניו, she spits in it. So he's adding this ייבום
goel hazeh. Tig'al et hasadeh, and redeem the wife as well. Vayomer hagoel, no, lo uchal lig'ol li, pen ashchita nachalati. I don't want to ruin everything I have. G'ol lecha ata et hagulati ki lo uchal lig'ol. I'm not doing this. Omer hagoel, Omer Ploni Almoni, Elimelech's brother, who's the closer relative. Omer, ani lo mukhan lasod et ze. Lama hu lo mukhan lasod et ze? אז המדרש אומר, הוא לא היה מוכן להתחתן עם מואביה. מדוע? כי כתוב שאסור להתחתן עם מואבי. לומדים בתורה שבעל פה, שרק אסור להתחתן, להתחתן עם איש מואבי. אבל לומדים בתורה שבעל פה, שאין איסור ליהודי להתחתן עם אישה מואביה. זה מותר ליהודי, גבר, להתחתן עם אישה מואביה. That's learned from Torah Sheba'al Peh. That din of Torah Sheba'al Peh just started at the time of Boaz and Ruth. And this man was unaware of that din. And he was afraid that maybe that's wrong. אבל כל ישראל קיבלו את זה, ובועז קיבל את זה, והוא מוכן להתחתן איתה. וזאת לפנים בישראל, על הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר, כשאדם לא רוצה לעשות גאולה, so שלף איש נעלו, take off your shoe, ונתן לרעהו, וזאת התעודה בישראל. This is like in parentheses. המגילה אומרת לנו, this is what happens. אם אתה לא רוצה להיות הגואל, take off your shoe, ונריק בפניו, ואז השני יעשה את זה. ויאמר גואל לבועז, קנה לך. You go ahead and do it. Vayishlof na'alo. Haploni Almoni, the brother of Elimelech, shalaf et na'alo, he took off his shoe. Vayomer Boaz lazkenim v'chol ha'am edim atem. Kol ha'am ra'u et ze. Ki kaniti et kol asher le'Elimelech. I, Boaz, kaniti, acquired kol asher haya le'Elimelech, for his family. Vet kol asher le'machlon, kilyon v'machlon miyad na'ami. I'm acquiring it from Naomi, but really for the family of Naomi. V'gam et Ruta Moavia, Eshet Machlon. We didn't know this till now. We just knew that she was one of their wives. Achshav katuv she Eshet Machlon. Kaniti gam ken leisha lahakim shem hamet al nachalato. To extend the name, to keep the name of Machlon and Elimelech going forever. V'li karet shem hamet me'im echav. The name will never get cut off, will never end. Vayomru kol ha'am asher b'shar v'hazkenim edim. We all saw it. Hem amru anachnu edim. V'hem omrim bracha. Hitein Hashem et ha'isha haba'a el beitecha kirachel v'leah. He tieh kemo Rachel, kemo Leah, a legitimate wife. Asher banu shtehem Beit Yisrael. They built a great house in Israel. And we're going to see later that so did Boaz and Ruth. Okay, I'm going to skip. Betcha keveit peretz, kemo peretz hu ben shel Yehuda. We're going to see that a little later. Vayikach Boaz et Ruth, vatilo lisha. He married her. Vayavo eleha, vayiten Hashem la herayon. She became pregnant. Vateled ben. And you know who the neighbor said the ben was? The ben belonged to Naomi, meaning he's her grandson, but it's as if she has a son now. Again. Vatomar nanashim el Naomi, Beit Baruch Hashem asher lo hishbit lach goel hayom. Baruch Hashem sheyesh lach goel. Someone who redeemed your child, your daughter-in-law, and your field for your family. V'haya lach lemeshiv nefesh, hu hechzir et ha'chayim elayich. Gave you back life. Lechalkel et seivatech, to sustain, like mechalkel chayim, to sustain you in your old age. Ki kalatech asher avtech yaladatu asher hi tova lach mishiva banim. Kalatech zerut, your daughter-in-law, which you love so much, asher avatech, he nolad laben, Vihi, Rut yoter tov lach mishiva banim. Now, Naomi really has no sons; they're all dead. Aval hi tov lach mishiva banim. Vatikach Naomi et hayeled, vatishiteu becheko. She held her close to her chest. Vati lo omenet. She took care of her. She was like her, the baby's
maidservant, meaning she took care. She was like the au pair, took care of her own grandchild. Vatikrenna lo ashchenim shem lemor yulad ben lenaami ki'ilu nolad ben lenaami. She's carrying around like he's her child because she's the nanny. Like aval hi bemet hasavta, not really ki'ilu hasavta because it's just her mother-in-law. ותקרנה שמו עובד, השם שלו עובד, הוא אבא של ישי, שהוא הסבא של דוד. ישי הוא האבא של דוד, עובד הוא הסבא של דוד. ואלה תולדות פרץ. פרץ הוא הבן של יהודה ותמר, back in חומש. Peretz holided Chetzron, that's his son's name. Chetzron holided Ram. Ram holided Aminadav. We know Nachshon ben Aminadav. Aminadav holided Nachshon. Nachshon holided Salma. All of these are great leaders in Shevet Yehuda. Salmon holided Boaz, many generations later. Boaz holid et Oved. Ve'Oved holided Yishai, v'Yishai holided David. As kol ze hevi lemalchut בית דוד, המאוד חשוב, המלכות הכי חשוב, שגם יביא את משיח. Basically, החסד שרות עשתה עם נעמי כל הזמן, she didn't desert her, היא באה וגם החליטה להתגייר, to convert ליהדות, והיא עזרה לה כשהיא שבה משדה מואב, she came back משדה מואב, היא עזרה לה, she went to get food for her, עוד חסד, סליחה, החסד שבועז עשה עם רות, שהוא עזר לה ונתן לה הרבה אוכל, נתן לה לקחת, והוא גם אמר לנערים, which we saw today, להוסיף לה, don't just leave her a little bit, leave her a lot, והוסיף לה הרבה, ואז רות, in her great chesed, listened to Naomi, הלכה לבועז in פרק ג' ושכבה לידו, surprised him, ואמרה לו, אתה צריך להיות הגואל? בועז אמר, I can't just do that, יש מישהו גואל קרוב ממני, and that's this פרק, כשהוא הולך לגואל הקרוב ממנו ואומר, you do it or I do it, someone's got to do this. ובועז עושה את זה. אז מכל החסד הזה שעשתה רות לנעמי, בועז לרות, כל זה הוא חסד שהביא למשיח בן דוד, ואני מקווה שכולנו נזכה לראות את משיח בן דוד.